שבע. חבר'ה, אנחנו רוצים להגיד שבע. אני רוצה. אני רוצה, אבל כל דבר הוא. טוב, פרשת השבוע. סגרנו את הספר? פרשת ויקרא. ויקרא למשה. וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור. הוא מהחמץ השבוע. פסח נגמור. א', ידוע, א' זה העירה. א' של ויקרא, א' קטנה. הגאון, רבי נתן שפירא, בעל מחבר ספר מגלה עמוקות, היה קודש קודשים. אז הוא כותב בספר מגלה עמוקות, בפרשת ויתחנן, הוא אומר שיש לו 1,000 פירושים על מה שהאלף של ויקרא קטנה. א' זה העירה. לפנינו בספר מגלה עמוקות על התורה, לפנינו בספר מגלה עמוקות על התורה, נתפסו רק 84 פירושים. אבל הוא כותב שיש לו 1,000 פירושים על הפירוש הזה. אחד מהפירושים שהוא מפרש, אומר ככה, באופן ה-22, ויקרא אל משה, אומר ויקר א', הגמרא אומרת במסכת הוריות, יקריי מפנינים וכל חפציך לא ישבו בה. יקריי, התורה יקרה יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. ולכן הגמרא אומרת שמה שאם יש ממזר תלמיד חכם, ויש כהן גדול עם הארץ, ושניהם נפלו לשבי, יש לי אפשרות לפדות רק בן אדם אחד. או שאני אפדה את זה שהוא תלמיד חכם, אבל הוא לא שם ישמור, פסול. או שאני אפדה כהן גדול, אבל הוא עם הארץ, אפדה את זה שהוא תלמיד חכם. ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. מה זה כהן גדול עם הארץ? יקריי מפנינים, וכל חפציך לא ישבו בה. בפסוק שם כתוב, נשים לב, יקריי מפניים, הכתיב, כתוב יקריי מפנים, מפניים, יש שם שתי יהודים. אבל הקרי, אנחנו קוראים את זה, יקריי מפנינים. למה החכמים דרשו את זה, יקריי מפניים, מפנינים? הכוונה היא מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. למה לא דרשו? כי פשוטו, יקריי מפנינים. אתה יודע, התורה יקרה יותר מכל המיליארדים, יותר מכל האבנים טובות והמרגליות. למה החכמים דרשו יקריי מפניים, מפנינים, מפני ומפנים? אומרים, משל למה הדבר דומה? איזה אדם רצה, היה עשיר גדול, רצה לקנות הפתעה לאשתו. הלך לחנות של צורף, צורף יהלומים, הסתכל שם על כל מיני טבעות משובצות ביהלומים. אומר לו, תן לי את הטבעת הכי קרה שיש לך. הוציא לו טבעת יקרה, יקרה. מראה לו אותה, כמה הסכום של זה? נקב לו סכום, עתק. אמר לו, אין לו בעיה, מוציא, שילם. אחר כך, לפני שהוא הלך, אז הוא רואה בחלון ראווה איזה טבעת ככה. אומר לו, ותגיד לי, כמה הטבעת הזאת? אמר לו, לא, זה סתם דמה. אמר לו, טוב, אני רוצה לקנות אותה. כדי שאני אראה לאשתי את הטבעת היהלום היקרה, אז היא תראה גם את הטבעת היהלום וגם את הטבעת הזאת. אמר לו בטלן שכמוך, טבעת שאתה רוצה להראות טבעת יקרה, יהלום, אז תשים כנגד משהו קצת שווה ערך, תגיד, זה יקר, יקר, זה 10,000, זה 5,000. אבל אתה שם משהו ששווה 10,000 שקל, נגיד, ועם איזה משהו ששווה שקל. מה הפרופורציה בכלל? זה בכלל לא דומה, לא עושים כזה דבר. כשהחכמים באו ואמרו, יקריי מפנינים, התורה יקרה, יקרה. אז הם חיפשו מה, התורה יקרה יותר ממה? מה, יותר מאשר כסף וזהב? מה זה כסף וזהב? זה שקל לעומת 10,000 שקל. אז הם רצו לחפש איזה משהו שהוא עוד ככה מתנדנד במשקל, ואף על פי כן תדע שהתורה יותר. אז הם אמרו לך, אתה יודע, כהן גדול נכנס לפני ולפנים, פעם אחת בשנה, 7 ימים קודם מפרישים כהן גדול מביתו, כמה הוא צריך להתקדש, להיטהר, והתורה יקרה יותר מזה. אז עכשיו אני יודע, יש לי פחות או יותר איזה... יש, כן, יש לי איזה אינדיקציה, אני יכול לדעת מה יקר יותר ממה. אז הוא אומר, תראה, התורה יקרה יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. ויקר א', א' זה מלשון לימוד, א' לבך חוכמה, אני אלמד אותך.
הקדוש ברוך הוא נתן יקר למשה, ויקר א' למשה. הקדוש ברוך הוא נתן כבוד למשה, נתן לו את הלימוד. ותדע, וידבר השם אליו, הדיבור הזה שבן אדם יושב ולומד, זה יותר יקר מאשר מאוהד מועד, יותר חשוב מאשר הכהן גדול שנכנס לדבר עם הקדוש ברוך הוא מאוהד מועד. היקר א' ויקר א', היקר, יקר וגדולה, הכבוד הזה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה, מה הוא נתן לו? את הלימוד? זה יותר חשוב מכהן גדול שנכנס מאוהל מועד, יותר חשוב. אדם צריך לדעת מה הוא שווה, מה הערך שלו. אם אדם לא יודע מה הערך שלו, אז זה גורם לו... היום, זה היום היום האחרון בישיבות, סוף הזמן, סוף זמן חורף. היה בחור בישיבה, כשראיתי אותו כבר, זהו, הבטריה נגמרה, אין לו כוח. טוב, יש עוד כמה שעתיים שצריך לשבת ללמוד. ככה עשי לו. אמרתי לו, אתה יכול לקנות עכשיו את עולמך. הרי יפה אחד בצער, מאה שלא בצער. אם אתה לומד עכשיו, כאילו אתה לומד 100 שעות. אתה יושב לומד שעה, כאילו אתה יושב לומד 100 שעות. הוא אומר לי, יואו, הרב התחיל עם הדרשות. אמרתי לו, אתה יודע מה, אני עושה איתך את זה. אני משלם לך עכשיו 200 שקל, מזומן, בתקיעת כף, שכל מה שאתה לומד בשעה הזאת, שלי. אתה מסכים? אין צחק לך בפרילים. הוא אומר לי, לא הרב, אני לא רוצה. למה אתה לא רוצה? רגע, אבל אני התחלתי עם דרשות. אם אני מתחיל עם דרשות ואתה לא מאמין בדרשות, אז בוא העסק. אתה רוצה שאני אכפיל? אני אכפיל. אני משלם לך מזומן, אני רציני. אבל אתה תוקע לי כף, וכל מה שאתה לומד בשעה הזאת, שלי. תופס? אתה מסכים? בטח שאתה תופס. כן? תקיע עד כף, ודאי. אני קורא ממנו את הזכות. הוא לא רצה. הוא ישב ללמוד. אבל זה אדם שיודע מה הערך. אמרתי לכם שפעם היה איזה נער אחד שבירושלים, כך לפני 90 שנה, העניות שם הייתה גדולה מאוד. והילד הזה הלך בשבת בצהריים וראה איזה מטבע זהב, זהוב אחד, ראה אותו על הרצפה ככה, בוהק, כמו שצריך. הוא עכשיו התחיל ללחם עם עצמו, שבת, מוקצה, אסור. אבל עם מטבע כזה, היה אפשר להתפרנס משפחה שלמה לחודשיים. מטבע יקר! חלל שבת אחת כדי לשמוע הרבה שבת. חלל שבת אחת כדי, יפה מאוד. מה אין רובלי? ודאי. לשמוע הרבה שבת אחת. אחר כך תעשה, אחר כך תשובה. רובלי לא. תעשה תשובה, יום כיפור יגיע, תתחנן. גדולה תשובה של בנות. שבנות עכשיו אבל. בנות תעשים לו כזכויות. טוב, בקיצור. לא שואלים שאלות על מעשיות, מעשה שהיה כך היה, הוא התחיל ללחם עם עצמו, להרים, לא להרים, להרים, לא להרים, בסופו של דבר, אמר אני יושב, אני עומד במקום, לא זז. יש אומרים, סיפרתי את זה פעם למישהו, אז הוא אמר לי שבמרוקו היו מספרים את הסיפור הזה, וכאן הסיפור היה מסתיים. שמה? הוא עמד שמה, עבר שמה איזה ערבי, ראה אותו עומד, נתן לו איזה סתירה מצלצלת, מה אתה עומד פה? הוא ראה ככה, ישר הרים את המטבע והלך. אמר לו, יאללה, לא, שבת. הוא אמר לו, אני כבר ראיתי כוכבים. יאללה, יצאת כוכבים, יצא שבת. אבל הילד הזה ישב שם על המטבע, לא זז. עבר שם איזה ערבי, הרביץ, לא, הזיז אותו, ראה שם המטבע, בשביל זה אתה יושב פה. לקח לו את המטבע והלך, והילד מרר בבכי. נכנס לירושלים, היה שם, בעיר העתיקה, בית המדרש, נכנס לבית המדרש, הם היו בתפילת מנחה. ילד בוכה, לא יכול להירגע. וימהן להתנחם. קרא לו הרב, מה קרה? אמר לו ככה וככה. אמר לו, טוב, תבוא אליי במוצאי שבת. במוצאי שבת הוא נכנס לרב, הרב פתח את המגירה, הוציא משם מטבע, כזה נפוליון זהב. אמר לו, כזה מטבע ראית? אמר לו, כן. אמר לו, אז הנה, קח לך. אבל את השכר שאתה התגברת ולא הרמת מוקצה, אני רוצה לעצמי. אני קונה ממך את הזכות. אתה מסכים? אמר לו הרב, אני לא מוכן. לא רוצה, עזוב. תן לי שלי יהיה לזכות הזאת. מה, הרב לא עשה כלום. הרב לא נתן לו מטבע. הרב לא שינה כלום. הרב סך הכל נתן לו להבין. אתה יודע מה אתה עשית? מה שאתה עשית שווה הרבה יותר מאשר נפוליון זהב. תדע להעריך את מה שאתה עושה. אדם צריך להעריך ולייקר את המעשים, גם כשהוא חושב שהמעשים שלו קטנים. המדרש אומר שכשהקדוש ברוך הוא אמר
שיעיר הקיע בתוך המים, ואם מבדיל בין מים למים, אז המים העליונים יהיו למעלה, המים התחתונים יהיו למטה. המים התחתונים לא רצו לרדת, אמרו אנחנו נהיה רחוקים מהשם. כך מובא בתיקוני הזוהר, כך מביא גם כן באדר זקנים על התורה, לבעלי התוספות. אז הקדוש ברוך הוא אמר להם, אני אתן לכם ניסוך המים. אמרו לו, לא, מה זה ניסוך המים? ניסוך המים זה פעם בשנה. בשביל פעם בשנה אתה רוצה שאנחנו נרד. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני נותן ברית מלח עולם. פרשת שבוע, ולא תשבית מלח, ולא תשבית מלח ברית. על כל קורבן אחד תקריב מלח. יש מצווה להקריב על כל קורבן, למלוח אותו במלח. הנה אני נותן לכם מלח. המלח, מהמים, מהים, בבקשה. ואז הם הסכימו. זהו, נחה דעתם. תראה, מה הולך פה? שני שליש ים. שני שליש זה מים. אתה יודע מה הכמות הגדולה של המים שיש בעולם? כמה מתוך הכמות הגדולה הזאת של הים, כמה מתוך זה כבר היו לוקחים מלח בשביל להקריב לבית המקדש? כמה? וגם כל זה כשבית המקדש היה קיים, אחר כך בית המקדש חרב. ואף על פי כן, בשביל הזכות הזאת, בשביל האחוזים האלה, אולי אני, אולי ממני יעשו את המלח, שווה לי להיפרד מהמים העליונים, לעשות רצון השם, כי אולי בכל זאת, אני יעלה פעם אחת על גבי המזבח. שווה לי, שווה. רואים שגם כשהמים האלו חשבו, אנחנו יורדים למטה, אנחנו נהיה מושפלים, אנחנו רחוקים מהשם. לא, לא, לא. שווה לך, כל זה בשביל שפעם אחת תעלה על גבי המזבח, ויקריבו אותך על גבי המזבח, זה שווה. אדם שהוא פעם אחת עושה רצון השם, כל שכן שזה לא רק פעם אחת, זה תמידים כסדרה, כמה אדם צריך לייקר את הדברים האלה? אף פעם שבן אדם לא יעבור בליבו המחשבה הזאת, טוב, נו, מה אני? מה אני נחשב? אין כזה דבר. אתה יודע מה אתה נחשב? אתה עוד חייב בלגיון של מלך. יש בהמשך הפרשה דבר יפה. כתוב, אשר נשיא יחטא לאשמת העם. אלף לא, ראיתי את זה השנה, פעם ראשונה ונהנית. השם נשיא יחטא לאשמת העם, ועשה אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשנה, והשם. ושימו לב, בוא נתבונן, מה הנשיא עשה? הוא עשה או לא עשה? כתוב, אשר נשיא יחטא, ועשה אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשנה, בשגגה והשם. לא כתוב שהוא עבר על אחת מכל מצוות השם, כאילו הוא לא תעשה. הוא עשה משהו שלא צריך לעשות. כתוב, ועשה אחת ממצוות השם. אז הוא עשה משהו פה. מה הוא עשה? אשר לא תעשה. רגע, אם היה כתוב ועבר על אחת ממצוות השם אשר לא תעשה נעה, אני מבין, אתה עובר על לא תעשה. אני אומר, לא תעשה ואתה הלכת ועשית. אבל כאן כתוב, ועשה אחת ממצוות השם, הוא עשה איזה משהו, הוא עשה אחת ממצוות השם, זאת אומרת שמדובר כאן במצוות עשה. איזה מצוות עשה מדובר כאן? פלא פלאות. ראיתי בספר זכות הרבים, הוא מפרש, כתוב בירושלמי במסכת נזיר, מעשה ברבי עקיבא, שהיה הולך בדרך, וראה מת מצווה. נטפל לו, הרים אותו, והלך כמה תחומי שבת, הלך רחוק. עד שהביא אותו לקבר ישראל. שהביא אותו לקבר, כשגמר את כל הזה, את הקבורה שלו, בא לפני החכמים. אמרו לו, כל פסיעה ופסיעה שעשית, הרי זה כאילו שופך דמים. מה? יום חול. יום חול. אמרו לו, כן, אתה לא יודע, מת מצווה, קונה את מקומו. זה אחד מהתנאים שיהושע הנחיל את עם ישראל, הנחיל להם את הארץ, בתנאי שמת מצווה קונה את מקומו. גם אם הוא מת באיזה שדה של תפוזים, קונה את מקומו, לא יכול לבוא בעל הפרדס להגיד, מה זה שדה שלי, חביבי? זה שדה שהיא מחוץ לתחום, קונה את מקומו, על מנת כן קיבלת את הארץ. רבי עקיבא חשב שהוא עושה מצווה בזה שהוא לוקח אותו. והוא לא יודע, מת מצווה קונה את מקומו. למה? מחוץ לתחום. למה? כתוב שמת מצווה, הנפש, יש לה הנאה שהיא נקברת במקום שהוא מת שם. וכשלוקחים אותו, זה ייסורים בשבילו. הוא לא נהנה מזה. אז רבי עקיבא חשב שהוא עושה מצווה, ובאמת זה לא מצווה. זה מה שכתוב, אשר נשיא יחטא ועשה אחת ממצוות השם, ואחת ממצוות השם זה לקבור מתים. אבל אשר לא תעשנה,
המצווה הזאת, לא צריך מה עושים אותה ככה. לא לוקחים אותו, הפוך. פה צריך לקבור אותו. הוא עשה אותה בשגגה והשם. טוב, אז היה כזה כאילו שופך דמים, היה צריך לשאול. ועד זה הירושלמי אומר, רבי עקיבא למד, אמר, לא ידעתי. מכאן בא להתחבר לחכמים. הוא חשב, טוב, אני אהיה חכם לעצמי. מה שאני מבין, אני אעשה. וכאן אתה רואה הפוך. לא באת, לא שאלת. הוא חשב שהוא עושה מצווה, ובסופו של דבר התברר בערך. עוד דבר קטן, כתוב בסוף הפרשה, נפש כי תחטא. או נפש, נפש כי תחטא. ושמעה קול אלה, והוא עד, או ראה, או ידע, אם לא יגיד ונשא עוונות. כתוב, אם לא, למד וב א'. בדרך כלל כתוב, רגע, פשט הפסוק, זה שהוא ראה משהו. הוא יכול לבוא עכשיו להעיד לחברו, והוא לא בא, חבר שלו מפסיד, כי לא באו לו העדים. אז זה אסור לעשות את זה. הגמרא אומרת אצלנו, למדנו בפסחים, בדף קי"ג, שלושה הקדוש ברוך הוא שונא אותם. אחד מהם זה מי שיודע לחבר שלו עדות, ולא בא להעיד לו, הקדוש ברוך הוא שונא אותו. אפילו לרעתו? לא, אתה בטוב, יודע, שזה יכול לעזור לו. יכול לעזור לו, ולא בא להעיד. אז זה הקדוש ברוך הוא שונא אותו. אם אדם ראה מישהו שרצח, רגע, אחר כך, מותר שהוא נמנע. עכשיו, טוב, זה פשט הפסוק. אם לא יגיד, ונעשה עוונו. למה כתוב אם לא יגיד בעבר? אם לא יגיד, כאילו, אם לא יגיד, אם הוא יגיד לו, אז ונעשה עוונו. זה עוון. למה? עד רבה. אם לא יגיד, באלף. אם הוא לא אומר, הסברנו יפה. אם הוא לא אומר, יכל להגיד, יכל להעיד ולא העיד, עוון. אבל מה זה קשור עכשיו בבד? פירושו ככה, גמרא אומרת במסכת יבמות, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. אם אדם יודע שהוא כשהוא יוכיח, לא יקבלו את התוכחה שלו, אתה רואה מישהו מפטפט באמצע חזרת השעה. צריך לגעור בו, צריך להוכיח אותו. אבל אתה יודע, הוא לא יקבל. הוא לא יקבל. אין לך מצווה, אל תלך, אל תגיד. בשביל מה? הוא לא יקבל. אם הוא יקבל, מצווה להגיד. אם הוא לא יקבל, אל תגיד. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. זה הפסוק אומר. הפסוק הולך גם על זה וגם על זה. אם לא יגיד באלף, אם אתה לא אומר, זאת אומרת, אתה לא מקיים תוכחה, והוא יקבל את התוכחה שלך כשאתה תגיד לו, ונעשה עוונו, למה לא אמרת? אתה צריך להגיד. פירוש שני, אם לא, בבד, אם לא יגיד, אם הוא כן ילך ויגיד לו, אבל הוא לא יקבל את התוכחה שלו, גם כן הוא נעשה עוונו, גם כן לא טוב עשית. הוא לא יקבל, שמה אתה הולך ואומר לו? מצווה להגיד כשישמעו. אם לא ישמעו, מצווה שלא להגיד. היה, הסבא של האדמו"ר מוויז'ניץ, אהבת ישראל מוויז'ניץ, היה רב בהונגריה, בוויז'ניץ. פעם אחת הוא שמע על איזו אישה אלמנה שהייתה גרה בשכירות והבעל הבית של הבעל הדירה רוצה להוציא אותה. הוא אמר למלווה שלו, למשבק, שמש בקודש, טוב, תסדר את העגלה, תרתום את הסוסים, אנחנו נלך למנהל הבנק הזה. נדבר איתו. הגיעו לבית שלו, העשיר פותח, מנהל הבנק פותח, בוא את הרבי. בוא, חבר, נכניס אותו. אז בוא, נכנס, והעשיר שואל את המלווה. למה, מה הוא רוצה? לא, לא אמר לי. לא, הכניס אותם, שיהיו בקורסאות. לא, האדמו"ר יושב ככה עם המקל שלו, שותק. אחרי ישב איזה חצי שעה, לא יודע כמה זמן. אחרי זה, קם, בא ללכת לדרך. כשהוא היה בפתח, אז העשיר אומר לו, הרב, הרב לא אמר לי כלום. מה קרה? שמה הרב בא? אמר לו, לא, זה מה שהייתי צריך לעשות, עשיתי. אמר לו, הרב מדבר פה, קודים, ונסתרות. מה זה, תיקוני לשמות? מה הרב היה צריך לעשות? אמר לו, יש מצווה שלא בכל יום יזדמן. יש לי מצווה שאם אני יודע משהו שלא ישמעו לי, אז אני צריך ללכת להביא את עצמי לאותו מקום, כאילו שאני מדבר, אני לא אדבר, ובסופו של דבר לקום וללכת. אומר לו, לא, הרב, הרב יגיד לי, אני אשמע. לא, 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 אתה לא תשמע, אני יודע שאתה לא תשמע. לא, הרב יגיד לי בכל זאת, אני אשמע. אתה לא תשמע, אני יודע שזה קשה לך, אתה לא תשמע. לא, הרב, אני אגיד, הרב יגיד, אני אשמע.
הוא אומר לו, תשמע, אני יודע שיש איזו אישה אלמנה שגרה בבית שמה, ועכשיו מסכנה, משכנו לה את הבית מהבן, עשו לה בעיות. הוא אומר לו, מה אני אעשה? זה לא רק שלי, זה גם של העוד של אנשים אחרים. הוא אומר לו, רב, אתה רואה, אתה הכשלת אותי עכשיו. עכשיו אתה, בשבילך אני נכשל, אני יודע שאתה לא תשמע, אני לא רציתי להגיד לך. טוב, טוב, רב, אני אעשה, אני אעשה. זה לא של דבר שאמרנו לרב. מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. ויש מצווה לומר דבר הנשמע. אדם שיודע, אדם, בני ביתו, אנשים שקרובים לו, אנשים שיקבלו ממנו, מצווה תוכיחה, הוכיח תוכיח את עמיתך, לא תיסע עליו חטא. היה סיפור כזה בחפץ חיים הרב גם. שגם עם איזו אישה שהוציאו אותה מהבית, והרב חפץ חיים דיבר עם הבן אדם, והאדם לא רצה לשמוע. אז הוא אומר, כל החיים שלי חיכיתי לראות מה יהיה עונש של הבן אדם הזה, זה מה שעניינתי בחיים. ואז עוד נשכו אותו כלבים, את הבן אדם אומר, חיכיתי לרגע הזה, כל החיים שלי חיכיתי רק לרגע הזה.